כן, רבותיי, אחד הפרשות שבתורה המרגשות ביותר, פרשת יוסף ואחיו, והלימוד מהם הוא גדול ועצום. יש כאן אין ספור דברים שאפשר לדבר בהם, ואחד הדברים הכי קשים כשאתה רוצה לדבר זה, יש כל כך הרבה, מה אני עושה? אבל אני תמיד אומר, אני אף פעם לא בחרתי ואני לא בוחר, מי שבוחר זה רק הבורא יתברך, הוא נותן בפינו את מה לומר, אבל כשאתה מסתכל על המכלול, אתה אומר, וואו, כמה יש כאן, איזה דברים נפלאים, איזה תורה יש לנו, ארוכה מניעה מרחבה מארץ מידה. אבל רבותיי, וישב יעקב, בואו נתרכז רגע במילים הראשונות של הפרשה. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. רש"י אומר, וישב יעקב, ביקש יעקב לשב בשלווה. זה לשון לשב יעקב. תשמע, כל החיים שלי היה לי בעיות. שם היה לבן, היה עשיו, היה עם דינה סיפור. כל החיים צרות, רחל לפטרה. דבורה מנקת, מנקת, מנקת מתה. מלא צרות. יאללה, ספיק. תן לי לשבת בשקט. אומרים חזל, ביקש יעקב לשב בשלווה. מיד מה קרה? קפץ עליו רוגזו של יוסף. למה? למה? זה לבד קפץ עליו. מי הקפיץ עליו? יש מישהו שמכוון את העולם. הקדוש ברוך הוא כמובן. הוא מנהל את העולם. מתקרבים לחנוכה. לא נשכח את הסביבון שלנו, שהוא רוקד ומקפץ. אתה רואה את הסביבון מסתובב ומסתובב ומסתובב, מישהו טיפש מסתכל ואומר, וואו, איך סביבון מסתובב לבד? אומרים לו, טיפש כמוך. לא ראית שעל הסביבון למעלה יש צ'ופצ'יק? מישהו לפני כן עשה ככה, והוא גרם לסיבוב. יש, רבותיי, אם אתה רואה סיבובים בעולם ודברים שקורים, אין מקרה! מקרה זה כפירה! יש מישהו שסיבב את כל הסיבות, עילת העילות וסיבת הסיבות, הוא המסובב. פגשת מישהו? זה לא עולם קטן. זה לא צירוף מקרים. הילכו שיניים יחדיו בלתי נועדו? מה זה? סתם? השם יפגיש ביניכם, כי היה עניין שתיפגשו. בדיוק היית מישהו שאתה בדיוק צריך אותו. השם יתברך, הנה לידך את האיש הזה בזמן הנכון. שום דבר לא קורה סתם. הרמב"ן אומר שאין לאדם חלק בתורת משה וישראל עד שלא יאמין שכל המקרים, כל המקרים, בכל הדברים, הכל, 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 כל מקרים שיש בעולם זה הכל עילת העילות וסיבת הסיבות. שום דבר לא קרה סתם. אמרה מסכת הערכים תדפה ואומרת, אפילו נכנס היד לכיס. להוציא מטבע גדול ועלה לך מטבע אחר קטן, צריך להכניס את היד עוד פעם, גם זה נגזר עליך משמיים. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה. מה זה נוקף? נוקף זה פוצע. שמת את היד באיזה סטנדר בבית הכנסת, עשית ככה, איי! מה היה שם? איזה בורג. מה שמו הגבאי הזה? מה אתה עושה מהגבאי? השם דחף לך את האצבע שם. 800 איש עד עכשיו לא נתקרו, רק אתה, למה? צריך לעשות לך בדיקת דם מהשמיים. דם ניקוף מרצה כדם עולה. שמעתם מה הגמרא אומרת? כמו שקורבן עולה, עיקר הקורבן זה הדם. ויקריבו בני אהרון, ויקריבו בני אהרון אליו את הדם, זה הקורבן. דם זה הקורבן. זריקת הדם זה הקורבן. אומרת הגמרא, דם ניקוף, דם שנפצעת באצבע, מרצה כמו דם עולה. מתי? שאתה זוכר ואומר, השם עשה לי את זה.